אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שנכנסתי לשיעור, היה לי שיחת טלפון מאוד קשה, מאוד מאוד קשה, שהיא בעצם חתמה לי את כל מה שאנחנו עוברים בדור הזה. נתנה לי חותמת עם כל העדים הכי קשרים, עם כל החותמות של הבדץ, לאיזה דור אגום, ירוד, וכזה קשה, עם חוסר צדק, וכפיות טובה, ברמה שאי אפשר לתאר, פשוט קיבלתי חותמת. גם שצעקתי וניסיתי לשכנע את הבן אדם ששמע אותי, לא הצלחתי, כי הוא לא יודע לשמוע. איך הוא ישמע? אומר רבי נחמן שהאוזניים של האדם סגורות ואטומות, אתה מדבר עם קירות, עד שקיר יכול לשמוע ואוזן של אדם לא. לפעמים שהאדם הוא כזה אטום, הוא כזה סגור, הוא כזה עומד על שלו, הוא כזה עקשן, הוא כזה בטוח שהוא צודק, הוא לא רוצה לשמוע, הוא לא רוצה להטות אוזן, והוא רוצה לעמוד על שלו, הוא פשוט הורס את כל מה שיש לו. שתבינו, לא שהוא לא יכול לבנות, גם את מה שיש לו, אומר רבי נחמן, הוא עתיד להרוס. עד כדי כך שעתיד להרוס, באותה שיחה, דקה אחרי הכל נהרס. למה? כל המחלה של הדור מאיר, כל המחלה של הדור, זה כי הפכנו להיות כפויי טובה, לא מסופקים, לא מסתפקים, לא נהנים ממה שיש, לא מוכנים להנות ממה שיש. תבין, יש אמרה בחז'ל, רבי משה אהרון הצדיק, תשמע. שון, תקשיב אהוב שלי. יש אמרה בחז"ל, נפרש אותה לזמן שלנו, בסדר? אדם קנה עכשיו כרטיס ב-50 שקל הופעה ליום שני. זמר שאוהב לשמוע. מת על הזמר, מת על ההופעות שלו, קנה 50 שקל כרטיס, היה מבצע. אחרי יומיים שלחו לו למייל, זמר אחר, הופעה אחרת, שהוא פחות אוהב, פחות איכותי, אבל ב-500 שקל. וכל החברים שלו הולכים. אמר, טוב, כולם הולכים, גם אני אקנה. הגיע הביתה, סיפר לאשתו, קנה שני כרטיסים להופעות של זמרים. אמר, לא רק לי קניתי, לשנינו. שמתי בזה 100, בזה 1,000. דעת, אני בלעדייך, אני רק איתך. הסתכל לכרטיסים, אמרתי, יואו, של זה, יואו, של זה, יואו, איזה כיף. אה? מה? מה, אתה משוגע? שניהם ביום שני. אומר, אני יודע, אבל שבוע אחרי שבוע, אומרת לו, לא, יום שני, אתה לא רואה? 9/1/2023, יום שני, מה אתה? התקשר, אין החזרת כרטיסים, היה מבצע, אין להחזיר. אומר רבי נחמן, טבע האדם, אומר ככה המדרש, טבע האדם, לאן ללכת? להופעה של ה-50 שקל שהיא טובה, או ל-500 שקל שהיא פחות טובה? למה 500? זו התשובה. אומרת הגמרא, טבע האדם ללכת למקום ששם הוא שילם יותר. אני שילמתי יותר, אני הולך שם. אבל זה לא טוב. שם משלמים פחות. לא, אני כבר שילמתי, אומר. אני רוצה להצדיק את מה ששילמתי. ובזה מה אתה עושה? אתה מפסיד פעמיים. אתה גם תהנה פחות וגם שילמת יותר. אנחנו כל אחד מאיתנו כזה בחיים. יש לנו ביד משהו. לא מעריכים. יש לנו ביד משהו שאנחנו לא יודעים לשמור עליו בחיים. וגם שאנחנו כבר כמעט מאבדים אותו, במקום לשמור עליו, להחזיק בו חזק, אנחנו עושים הכל כדי לאבד אותו. זה טבע מטורף בחיים. למה? כי הוא רוצה להצדיק את מה שהוא כבר קנה ביוקר. בעלו, מי שיש לו, מישהו בעל גאווה, ומישהו בעל שררה, ויש לו טבע של עקשן, ולא יודע להקשיב, ולא יודע להסתכל על התמונה הכוללת, ולא יודע לשים דברים על השולחן, באמת. רבי נחמן מדבר על מידת האמת בשבחה, כל כך הרבה בספר המידות. כי מי שזז מהאמת, כולו הופך להיות שקר. ואז מרוב שהוא שיקר את עצמו והאמין לשקר שלו, בא לו למות. לכן אמת זה ה-מת, זה היא-מת. אמת לא תרצה למות,
שקר, קחו את המילה שקר, שין קר. איפה הכי קר בעולם? בתוך האדמה. אדם בשקר שלו, איפה שים אותך? בתוך סק. בתוך העוטפים אותך. שין קוף. רש. אין רשע יותר. אין מי שנכנס לאדמה ורוצה להכניס את עצמו לאדמה, מאחד שחולה שקר. והכי גרוע, זה מי שמשקר את עצמו. אני עכשיו עושה לדבר בטלפון עם בן אדם, אני אומר לו, אבל תקשיב, תקשיב. ככה וככה וככה. זה לא... אין עם מי לדבר. אבל אתה... הפסדת כל כך הרבה, גם את זה תפסיד. אין עם מי לדבר. מתי הם מבינים? שהם כבר קרובים לקבר. שכבר הכל הפסידו. ואז הוא אומר, כן, אני... אם היית מחזיר אותי אחורה. אבל אמרתי לך, התחננתי אליך, לא הקשבת. למה אני מקשר את השיחה שהייתה לי עכשיו באוטו 40 דקות, 35 דקות לשיעור הזה? לצערי יש אנשים שמתעקשים להרוס לעצמם את החיים. לצערי יש אנשים שמתעקשים בכוח, מוכנים שלם, אני רוצה להרוס לעצמי. יש אנשים שאומר רבי נחמן, שהם בנויים מארס עצמי, שכל מהות החיים שלהם זה להרוס את המשהו הקטן שנשאר לי. נכון, כבר לא נשאר לי הרבה. נכון, אני כבר איבדתי המון, אבל עדיין משהו נשאר לי. שמור עליו, שמור על זה, לא. יש אנשים שחיים לא נכון, שחיים, אומר לי כותב מורן, או הכל או כלום. מי שחי ככה לא נשאר לו כלום. כלום. למה? כי במילה הכל ובמילה כלום יש שני אותיות דומות. האות הדומה, שתי אותיות, זה חף ולמד. בגימטריה חף ולמד זה נון. זה 50. מי שחי ככה בסוף מגיע לתומה הכי גדולה. 50 שערי תומה יהיו בו. זה לא נכון לחיות ככה. לא, אני קיצוני. אני או כאן או כאן. בגלל שאתה כזה... אתה בסוף תהיה שם. תמיד אדם צריך לדעת, רבותיי, עם ישראל, יש לנו בגמרא, אומרת הגמרא, כל המידות בעולם בטלו מלבד מידה כנגד מידה. אז כולם מדברים, גם אני מדבר על זה בשיעורים, מידה כנגד מידה. אבל ראיתי חידוש יפה בשבת קודש. כל המידות בעולם בטלו מלבד מידה כנגד מידה. עדן, בוא חיים שלי. בוא. מה זה מידה כנגד מידה? מה זה מידה? כנגד מידה, ראיתי פירוש יפה. מידותיו של האדם. שאינו יודע למדוד נכון. שתית כוס יין, די. אתה יודע שאם תשתה עוד כוס אחת, אתה כבר לא כאן ואתה תקי, ויהיה לך רע, אל תשתה. לא, הוא לא יודע לעצור. חייב עוד אחת. אני רוצה להגיע לראש, אתה תאבד את הראש. רבותיי, טבע רע באדם. לא יודע לחיות במידתיות נכונה. הוא לא יודע, גם לכעס עדן אהוב שלי יש גבול. גם ללב הטוב צריך להיות איזשהו גבול כלפי מי. ולמה אני מקשר את כל השיעור, את ההתחלה הזאת? משה שלנו שכבר לא נמצא כאן. איש זכיתי לראות כמה פעמים בחיים שלי. להכיר. אבל הוא כמו יתר האנשים הצדיקים שאני מכיר מהתורה. אני מכיר אותו לפי הסיפורים שלו. אני רוצה להגיד לכם משהו. בן שוק הלך להביא מים מהכנרת, איפה הלך? בן שוק יש בו איפה הלך? יש פה בקבוק, מה? תודה חיים שלי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני זכיתי ככה לשמוע על משה הרבה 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 מהחבר'ה פה באור יהודה. אם זה מבן שמעיה, אם זה משון שלנו, אם זה מרבי ישי, אם זה ממאיר, אם זה מאה, ואם זה מכל אחד ואחד שאני מכיר פה באור יהודה שהכיר את משה,
זכיתי לשמוע על המעשים של האדם הזה. מי הוא היה? אני בטוח שכולכם יודעים מי הוא היה. אני אמרו לי, דבר עליו. אני חושב שזה מיותר מחילה. אני לא באתי להספיד, ואני לא באתי להנציח אותו. אני חושב ששמו הולך לפניו, והסיפורים כל כך הולכים לפניו, שלהגיד לכם מי הוא היה, אתם לא תתפעלו. כי את הפעולות שלו כבר התפעלנו מהם ועדיין חיים אותם מספיק. אני לא צריך לספר פה לקהל, אולי לאלה שבבית שלא מכירים את הדמות שעליה אני מדבר. דמות תנכית. אדם שכולו משכמו ומעלה. אדם שלתת ולתת ורק לתת ואחי לתת וחי לתת. לא יודע לקחת, אלא גם אם הוא לוקח זה כדי לתת למישהו אחר. איפה יש עוד אנשים כאלה? אני מדי פעם צופה בסרטונים של שון, של רגע לפני שבת עם כל הממתקים והקופסאות והאוכל לאנשים שאין להם מה לאכול. אני רואה פה את השרידים, כמו שרידי בית מקדש, שמשה השאיר אחריו בתלמוד תורה, באברכים, בבני תורה, בלימוד. לא צריך לספר מי הוא היה. לא צריך להתחיל עכשיו להספיד ולהנציח אותו. שמו הולך לפניו. ככה אמרה הגמרא, אתה זה ששמך הולך מסוף העולם ועד סופו. איך בונים שם? מעשים. אדם על פי המעשים שלו אומר על ליקוטי מוהר"ן, ככה בונה את השם שלו. מדרש קהלת על זין א', אומר על שם טוב משמן טוב, טוב שם משמן טוב. אומר, איך בונים שם? מעשים. אדם שאתה קורא לו שקרן. למה מכנים אותו שקרן? כי הוא משקר לכולם. אם הוא היה אחד שלא משקר ודובר אמת, היו אומרים עליו, איש אמת. אדם שיש לו לב טוב, מה אומרים עליו? לב ענק. למה? כי הוא לוקח מאחרים, הוא נותן להם, נותן להם. אם היו אומרים עליו לב של אבן, למה אומרים עליו לב של אבן? למה השם שלו הולך של שם של אבן? כי ליבו סתום, אטום לאנשים, אין לו רחמים. כשאומרים על אדם בעל צדקה, למה אומרים עליו? כי איך שיש אפשרות לתת הוא הראשון שנותן. כזה היה משה. בן אדם ש50 שנה בכדור הזה לא הביא ילדים משלו, לא הוליד ילדים משלו, לא התחתן. שלושה דברים בעולם בהם הוא השקיע כל חייו, הלוואי על כולנו. באימא שלו, שמר על האימא שלו. עד היום האחרון במיטה, אני זוכר בן שמעיה היה איתי. בן צ'וק. חיים שלי, בנצ'וק. אני זוכר שהיינו באוטו. סיפרת לי שהוא בבית חולים עם אמא שלו. לא עוזב את המיטה שלה. ובו בזמן שהבן אדם הזה במיטה, ליד אמא שלו, למה הוא דואג? לעוד שני דברים חשובים לא פחות מאמא שלו. צדקה ותורה. שלבני תורה יהיה כסף. שלבני תורה יהיה מה לאכול. ולעניים שאין להם, שיהיה להם. אתם יודעים שמדברים איתי על משה, אז אני נזכר בגמרא שאומרת ששלושה דברים, ארבעה דברים חשובים לאדם, והם כל יהודי, מה חשוב לו? כל יהודי, מה חשוב לו, נועם? מה חשוב ליהודי? ההורים שלו, ערך עליון. המשפחה, ההורים, הילדים, זה ערך עליון. התורה, מה זה התורה? הרב שלו, הבני תורה, עולם התורה, היהדות. שלוש, חסד וצדקה. על זה עולם בנוי. עולם חסד ייבנה. אומרת הגמרא, משפחתו, תורתו, צדקתו. ומה הדבר הרביעי החשוב ביותר לאדם? מה הכי חשוב לאדם? מה אתם חושבים שחשוב לאדם?
לא פחות, לא פחות ממה שאמרנו. אמרנו משפחה, אמרנו תורה וצדקה, מה עוד? מה עוד? יש משהו יותר חשוב מתורה, משפחה וצדקה? זה הצדקה, זה החסד. נו, עושה צדקה, עושה חסד. שומר על ההורים שלו, אוהב, מגדל את הילדים שלו. דואג לעולם התורה. לא, דרך ארץ כן, זה ברור. אם הוא לומד תורה, אוהב תורה, אז הוא גם בדרך ארץ. מה עוד הדברים החשובים לאדם? מה, יש ארבעה? משפחתו, אמרנו. יכול להיות שהנה, כמו משה, לא היה לו ילדים, אז דאג להורים עד יום מותם. אדם שיש לו גם וגם, או שאין לו הורים, דואג לילדים שלהם. המשפחה זה ערך עליון. בני תורה, מלא תורה, הרב שלו, שיעורי תורה, זיכוי הרבים. שלו זה עולם שלם, עולם מלואו. צדקה, חסד, מה נשאר לנו? מה הדבר הרביעי שנשאר לאדם? אני ארמוז לכם, במשה היה את כולם. אלימה שמר, לעניים דאג, ותורה, דאג שתמיד תהיה. מה עוד הדבר הרביעי שהיה בו? זה קורה, וזירוקוי רבי זה נמצא בתוך התורה. אה? לא, אותנו בסדר זה בתוך הצדקה והחסד. אה? זה בתוך התורה, בתוך התורה צדיקים. מה שאתם עכשיו אומרים הכל זה בתוך התורה. אהבת השם בתוך התורה. מה עוד? מה זה הדבר הרבי? ליאור אהוב שלי, מה זה הדבר הרבי? תן לכם, ראתתי לכם רמז, היה את זה במשה. נתינה זה בתוך הצדקה, חיים שלי, מאיר. אומר רבי נחמן, אהבת חברים. אהבת חברים. אהבת חברים. ומי שלמד גמרא יודע, חברים זה תלמידי חכמים. חברים זה חברי הנפש שלך. אלה שאתה יכול בשיחה אחת להרים אותם. אלה שאתה יכול בשיחה אחת שיורימו אותך. אהבת חברים. חבר אני לכל אשר ירוחה. בן אדם אחד שהיה בו את כל הטובות שבעולם. כמה צריך ללמוד מזה? כמה אנשים נפטרו בשנה האחרונה? בשנתיים, בשלוש? היום זה כבר כמה זמן זה היום? שנה שנייה, לא? שנה שנייה. בשנתיים האלה, משונצ'וק, כמה נפטרו שאתה מכיר חיים שלי? הרבה. אתה מכיר הרבה אנשים שנפטרו, או שכאלה שהאימא, האבא, הדודה, הסבא, הסבתא נפטרו להם. תגיד לי, כל יום, כל שנה, כל רגע של אותו אחד שנפטר, יושבים פה ככה אנשים וצופים ומקשיבים ובוכים ומייללים מגעגוע לאדם, חסר אנשים כאלה בדור. לא כל יום. למה? אומר שלמה המלך בחוכמתו, טוב שם, משמן טוב. איך קונים שם טוב? במעשים טובים. כי מעשי האדם מעידים עליו בחייו, ובעיקר לאחר מותו. מה שתעשה, זה עדות עליך. הוא היה צדיק. מי? פלוני מהכנסת. זה רשע. למה אתה אומר ככה? הוא לא היה צדיק? לא. מי צדיק? בבא סאלי. למה הוא היה צדיק בבא סאלי? קדוש. מה היה בו קדוש? למה אתה אומר קדוש? כולו קדושה, פרוש, כל היום בתורה. אז מי שכל היום בתורה ופרוש הוא נקרא צדיק? כן. והוא חבר כנסת מהו? לא, היפך מצדיק. למה אתה אומר ככה? כי זה מעשה. מעשה האדם, מעידים עליו. איך בונים שם? אחד שרוצה להיות עבריין, מה הוא עושה? דבר איתו מן המקום, הוא יכנה, ידקור, יישב מעצר, ישים לך מטען, ילך עם רולקס. יקנה רכב עם 200 אלף, ואין לו אפילו כסף לסחירות. נכון? מה הוא רוצה לקנות שם? של עבריין. בשביל לקנות שם של עבריין, מה צריך לעשות? לעבור עבירות. להתנהג כמו פושע. להתחבר לפושעים. ואז פתאום ילד טוב, מה אומרים עליו? ראית, זה נהיה עבריין. מה זה? נהיה עבריין. הוא לא נולד עבריין. הוא נהיה עבריין. איך הוא נהיה? הוא עשה מעשים. קנה, עשה מעשים, קנה לו שם.
קנה לו שם על פי מעשיו. שמעשי האדם הם מי שמייצגים את שמו. כל מקום, כל מקום בארץ, בעולם, כל מקום שאתה הולך ואתה רואה את השם הזה, אתה אומר לעצמך, איך אני יכול להיות כזה? מי שמכיר אותי בחיים שלי, אני מאוד ביישן בדברים האלה. ואני אומר לכם פה היום, אחיין של משה, זצ"ל, קיבל אותי פה בסבר פנים יפות, כמו תמיד. רגע לפניי היו פה גדולי עולם, אני הקטן שבקטן שבהם. אני, כמו שהיה מטוס גדול, רק צריך את הבורג האחרון לשים בו, אני בורג קטן ואחרון. אני רוצה להגיד לכם, אחרי שאהוב נפשי, אמר הדאטרה, הרב ציון כהן, ככה יצא מכאן לפני כמה רגעים גם, אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי. אני תמיד אומר שצריך להיות טקט לכל אדם. צריך לדעת את מקומך, צריך לדעת שיש זמן, מקום, יש עת, לכל דבר רבי יעקב. שאלו אותי פעם, למה אתה לא עושה הוראת קבע? אמרתי, לא, אני לא חושב שזה ראוי. שאלו אותי, למה? אמרתי, לא ראוי לבוא לבית כנסת ולהחתים אנשים בזמן שהרב והמקום צריכים את ההחתמה הזאת יותר ממני. אני לא חושב שזה ראוי שרב יגיע לבית כנסת ויעשה הוראות קבע בזמן שהבית כנסת הזה צריך חשמל, מים, ארנונה, אברכים, אוכל, שתייה. אני לא חושב שאני בפעם אחת שאני בא ובאים לפה כמה מאות, אני צריך להחתים אותם במקום שהם יחתמו למקום הזה. זו הייתה התשובה שלי כל החיים. אני חושב שזה לא מעשה ראוי של אף אחד, במיוחד לא של מה שאני מייצג. אני חושב שמעשה ראוי זה שכל אחד שנהנה מהמקום יתרום למקום. כל אחד שרוצה שהמקום הזה יגדל, יפאר את עצמו ויעדיר, במיוחד שיש פה חסד, תורה, מצוות, תלמוד תורה, תפילה, מעשים טובים. אני חושב שכל רב שמגיע לפה, למקום כזה, צריך לשבח את המקום, את הרב, ולפאר את המקום ולא את עצמו. אני חושב שזאת דרך ארץ. זאת תרבות של תורה. אם היו שואלים אותי, אתה מוכן להחתים אנשים להוראת קבע? באיזה תנאי? באיזה תנאי אתה מוכן להחתים אנשים להוראת קבע? אנשים אומרים לי, מה אתה מוכן? תגיד לי מה אני מוכן, תגיד לי מה, תגיד... אני... אמרתי, אני מוכן בתנאי אחד. שאני מחתים אנשים להוראת קבע לטובת המקום שאליו הגעתי. לא בשבילי. מי שמכיר אותי, אני אף פעם לא מבקש. אני מתבייש. אם יש דבר אחד שאני רוצה לבקש ממכם, זה שכל מי שאהב את המעשים של משה, זה כל מי שמכיר את מעשיו של משה עד היום, שהם בעצם מה שהולכים גם אחריו, הלכו גם לפניו, גם איתו וגם אחריו. ומי שרוצה ורוצה להמשיך את הדרך הזו, יש לכם משתבח שמולד פה את משה שון, רבי משה הצדיק, יש פה ברוך השם את האברכים היקרים, את הבני תורה, את הרב של המקום, את ממשיכי הדרך הקדושה של משה. מי שרוצה, רבותיי, יש פה טופס הוראת קבע, טופס שיכול לזכות כל אחד ואחד כאן, להמשיך את דרך הקדושה, דרך הצדקה. מעודי לא עמדתי בשום מקום, אני 9 שנים ו-7 שבועות דורש. לא עמדתי בשום מקום ונפנפתי בטופס הוראת קבע. שאלו אותי מה אני מוכן, מה אני מוכן לעשות כדי להחתים אנשים בהוראת קבע. אמרתי, וזו פעם ראשונה שאני אומר, לעזור למקום שממנו אתם נהנים. מקום שממנו יש הצלת חיים. כי דרכו של משה הייתה להציל עניים ולהציל את התורה שיהיה תומה בלעדינו. להיות חבר, להיות אוהב, להיות דואג. אמרתי, לא צריך להנציח אותו ולהספיד אותו. מעשיו מעידים עליו. אבל יש לנו חובה להמשיך את הדרך הקדושה שלו. איך ממשיכים? לצערי צריך כוחות. בירכתי מקודם על המים. בשביל לברך צריך כלי גשמי. כוס, מים. אבל עיקרה זה הברכה.
רבותיי, גם אנחנו, בני תורה, מי שמעריך תורה, מי שאוהב לעזור לאנשים. יש פה את החבר'ה המתוקים, משפחתו של משה, חבריו, אהובה ומכריו של משה, ממשיכי דרכו הקדושה, שמי שנהנה ממנה, מכיר בה, מכיר אותה, תהיו חלק מזה. אנחנו לפעמים חותמים לאנשים לא ראויים, שזה בת מדרשייה שהתקשרו אליה ממקום שהוא מוערך, שלרב יש 100 מיליון שקל. יש לו חשבון בנק יותר ארוך מהפאות שלו. והתקשרו להגיד שאם תרצי שנתפלל עלייך בישיבה, אברך, התפלל עלייך, תחתמי על 360. את מתחתנת? וואו, הרב גם כתב ספר על זה. אם תוסיפי עוד 20 או 30, נשלח לך גם ספר. וזה אנשים שיכולים למלא אותנו בכספים. מאות מיליונים. ולא מפסיקים לעבוד ולעשוק את האנשים. ופה יש לשם שמיים. אין פה את אלה שמתקשרים, מנצלים, עושקים, גומרים, להוסיף לרב עוד כמה בתים וכמה יחידות דיור להשכרה, עם פנסיה של 20 מיליון דולר לחודש. יש פה אנשים אמיתיים, צדיקים וקדושים, שבאמת צריכים את העזרה שלכם, להמשיך לעשות דקה וחסד תורה ולהדירה. תהיו חלק מזה. תהיו חלק מהמקום הקדוש הזה. חלק ממה שבנה משה שאהוב פה על כולנו. זה בן אדם שלא התנסיתי באופן אישי. אבל אני בטוח, כי ככה אמרו לי, שגם בעקיפין שהייתי צריך משהו באור יהודה, תמיד היה לו חלק בלעזור לי. הוא אף פעם לא אמר זה אני. הבן אדם הזה תמיד הזמין שיעורי תורה, ארגן שיעורי תורה, זכיתי להיות חלק מה. עזר לאנשים שהוא אפילו לא מכיר. את השעה האחרונה שיש לו ביום לנוח בה, הוא הלך לאנשים, עלה, עמד, עמל, הזיע, כדי שבשעה שהוא אמור לנוח, בזכות השעה הזו ינוחו אחרים. הכרת הטוב זה לא רק בחיים דין. הכרת הטוב זה גם אחרי 120. יש מחלוקת בגמרא. אם אדם ישן וביישת אותו והוא נפטר מתוך שינה, האם זה נקרא שהוא התבייש? כן או לא? מחלוקת. בסדר? זה מחלוקת בגמרא, אני מכין על זה שיעור, אני אתן לך קצת נגיעות מהשיעור הבא שלי. מחלוקת. עכשיו אדם במיטה שוכב, ואתה מבייש, מבייש, מבייש אותו, ואתה מגלה שהוא בכלל ישן. ואתה מחכה שהוא יתעורר להמשיך ויש אותו, והוא לא מתעורר, הוא נרדם, לא קם. האם ביישת אותו? מה הדין? זה מחלוקת. אמרו רבתנו שלא, הוא לא יתבייש. אי אפשר ויש אדם שהוא לא בעולם הזה, וזה עוד מולו. אם זה בינך לבינו, והוא לא שם, רק אתה שם, אז לא ביישת אותו, אבל כלפי שמיים ביישת אותו. עצם זה שהוא לא התבייש, חסכת לעצמך אבון חמור, אבל כלפי השמיים ביישת אותו. ומותר לבייש בני אדם? אתם יודעים, חז"ל אומרים, איך מגלים מידותיו הרעים של בני אדם? איך אני מגלה כמה אתה מושחת ובעל מידות? כמה אתה צוחק על אחרים. אם אתה צוחק על אחרים, אני מגלה כמה אתה מושחת. מי שמכיר אותי, ישב איתי פה, פעמים רבות כאבתי מאנשים, פעמים רבות נפגעתי מאנשים, פעמים רבות כאב לי. אבל אני לא זוכר שפעם צחקתי על מישהו. לא זוכר שישבתי וראיתי מישהו וצחקתי עליו, ולגלגתי, והתלוצצתי. יש אנשים שכל החיים שלהם זה לשבת ולצחוק על אחרים, ללעוג לאחרים. יש אחד שמותר לצחוק עליו. זה לא נושא שיעור שלנו, אבל לא, בטח לא על אנשים פשוטים. כמה צריך להיזהר באדם לחברו? כמה צריך להיזהר בלהיות צדיק אמיתי?
להיות בעל חסד אמיתי. מה נשאר בעולם הזה היום? הכל נהיה פה ריקבון אחד גדול. אם לא נשתנה, אם לא נשנה אור יהודה, אני לא יודע עוד לאן נגיע. אם תקראו ספר המידות של רבי נחמן, על מעלתו של משה, על הצדקה, אומר רבי נחמן בצדקה, כל צדקה וחסד שישראל עושים בעולם הזה, שלום גדול ומליצי יושר בין ישראל לאביהם שבשמיים עושים. אתם יודעים איך עושים שלום בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין השם יתברך? עושים צדקה עם בני אדם. צדקה מלשון צדק. אין צדק בעולם. הצדק היחיד זה לעשות צדקה. גדולה צדקה! שמקרבת את הגאולה. אתה רוצה לקרב את הגאולה? תתעסק בצדקה. ומצלת מן המיטה. שאל אותי מישהו, היה לי גיס צדיק, 10 צדקות, נפטר בגיל 47. רבנו, איפה השם? אמרתי לו, ואתה יודע חשבונות שמיים, ממוש? אתה מכיר אנשים שנפטרו בגיל 30? כן. 29? כן. הנה, בשבוע האחרון, 9 אנשים שכולנו מכירים, נפטרו מדום לב בגיל 30 עד 40. אדם עשה חיסון אחרי שבוע, אחרי 7 דקות, קיבל דום לב. ניסו סימן טוב. היום, מי שיוצר ומוזיקאי, היה בכוכב נולד 2, בגיל 40, קיבל דום לב. היום. מאור עקיבא. הרופא הזה, הבכיר בחיפה, בן 34, באמצע העבודה, בא לו פציינט, התחיל לטפל בו, התגלגלו עיניים, קיבל דום לב. 7 אנשים שכולם מכירים אותם, זה לא סתם המציאו שם וקונספירציה. 7 אנשים שפרסמו עליהם במאקו, ויינט, סרוגים, מוכרים. 7 אנשים בני 30-40 קיבלו דום לב. אתה יודע מתי יגיע היום שלך? במיוחד שאתה בלעת פעמיים רעל. אתה יודע מתי יגיע היום שלך? ומצלת מן המיטה. אתה יודע בכלל אם משה היה צריך ללכת מכאן בגיל 20, 21, 22? אתה אלוקים? מה אני, אתה רואה חשבון? מי אתה? כלכליסט באתר גלובס? מי אתה שעושה חשבון? הקדוש ברוך הוא יודע את מי אני צריך לכתוב ומתי. אבל הצדקה שלך תביא אותך עוד 30 שנה לחיות עד גיל 50. הוא מקבל את פני שכינה. מי שהיה בעל צדקה, לא מקבלים אותו מלאכי המוות. 3 מלאכים מורידים לבני האדם ביום מיתתם. כך אומר הזוהר, זוהר, זוהר הקדוש, זוהר, זוהר, זוהר החדש, תיקוני הזוהר. יש אנשים, מלאך המוות בא לאסוף אותם. 3, אחד מליץ יושר, אחד מליץ עליו חובה, קטרוג ומקטרג ומסנגר, ואחד שבא להגיד, אני מלאך הזמן, לקחת לך בול בזמן שלך. אבל מי שעסק בצדקה והציל אותו הצדקה מן המיטה, מי מקבל אותו ואוסף אותו? פני שכינה. באישה במה נאמר? תנו לה מפרי ידיה ויהללוה בשערים מעשיה. באישה הצדקת מה נאמר? תנו לה מפרי ידיה. מה זה פרי ידיה? מה זה הפירות שבידיים שלה? זה המעשים שהיא עשתה בחיים שלה. הילדים שהיא השאירה. מה עשה משה? השאיר פה ילדים. השאיר פה אנשים שלומדים. אסף מסכנים מהרחוב שיחזיר אותם בתשובה. דאג להם במקום להיות חילונים, חולניים, עבריינים, גמורים, עם בלי כיבוד הורים. גרם להם להיות בני תורה, אברכים, צדיקים, שמנשקים ידיים להורים. מה עשה משה מהם שהוא נולד? דאג שאנשים פה ייראו בני אדם. היום המחמה הכי גדולה, אור יהודה. היום המחמה הכי גדולה. לא אתה בן תורה, לא שומר תורה, לא שומר מצוות, לא כיפה, לא כיפה. אין, היום המחמה הכי גדולה זה שאומרים עליו, הוא בן אדם. זו המחמה הכי גדולה. כי היום יש הכל. אין בני אדם.
מה עושה התורה? הופכת אותנו לבני אדם טובים יותר, או טובים הרבה יותר, או טובים להבדיל למה שהיינו. מה עשה משה כל החיים? אהבת חברים הייתה לו. מה זה אהבת חברים? איך אני אוהב אותך, דין? להגיד לך כל יום בטלפון, אני אוהב אותך, זה אהבה? זה לא אהבה. איך אני אוהב אותך? שאני שמח שאתה בא לשיעור תורה, שאני קורא לך לבוא שיעור תורה, ואחרי שיעור תורה אתה פחות מבולבל, פחות מתוסכל, פחות חושב, פחות מחשב, יותר מתקרב, יותר שומר, יותר שמח. אדם שמח זה בן אדם חי, אדם עצוב זה מת. מי משמח אותנו? שתבח שם חלד. מה עשה משה? שמח בני אדם, קיבה מקרקרת, רעבה יחיל אותה. נפש עצובה ושוקקה, מילה אותה. אמא חולה במיטה, היה מוכן למות במקומה. אנשים בחוץ עבודים, אסף אותם כמו מחפרון שעוצב, עושה פסולת בשטח. ומביא אותו למקום מבטחים, שם המקום שלך, בוא, בוא לאן אתה שייך. אדם שלא יוכל לשמוע על חוסר של מישהו, זה בן אדם, זה מה רוצה בורא עולם, לא קשקשת, ולא כל מה שהיום מוכרים לכם. אם תתרום, ואם תעשה פדיון, ואם תעשה, ואם תחתום, זובלים עם כובע וז'קט. מזובלים עם זקן, שקרנים מיוחסים, שעשו שם, עשו כבוד, עשו כסף על התואר של סבא ואבא שלהם. בני אבלה. ויש פה אדם פשוט, לא מיוחס, אבל חס על כולם. לא אדמור, אבל עשה אנשים בני אדם. לקח אותם מהשחור, מהכפור, חימם אותם. הלוואי על כולנו לצאת ככה מהעולם. אז למה הולך צעיר? מי יודע צריך בגיל 20? נתן לו השם עוד 30. עוד 30 שאסף לעצמו. שכינה קיבלה אותו. תנו לה מפרי ידיה. ויעללו בשערים מעשיה. מי מעלל אותך בשער? איזה שער. אומרת הגמרא, שערי גן עדן פתוחים לו, למי שמעללים אותו על מעשיו. לכן כתוב טוב שם משמן טוב, ויום המוות, מיום היוולדו. אם היו לו מעשים כל כך טובים, מי צריך את החיים האלה? פה זה חיים של כפיות טובה, של אכזריות, של כפויי טובה, של משיבי רעה תחת טובה, של בוגדים לא נאמנים. אנשים שמדברים רק לשון הרע, בסוף מגלים שמה שהם שמעו ודיברו, ההפך זה מה שהיה. תדעו את הלב אחד לשני. איך אומר רבי נחמן? דור שבא בו משיח, בגלל איברים פגומים נפגמים האיברים. במקום שאתה פוגם שם אתה נפגע. וכולנו, סליחה שאני אומר את זה, כולנו פגומים היום בלב שלנו. אורלת הלב היום קשה, אומר, הקודש קודשים, השומר אמונים רבי, אהרון רטי הקדוש. אנחנו היום פגומים בלב, סגרנו את הלב לבני אדם. סגרנו את הלב לקדוש ברוך הוא. לב אטום, לב סגור, הוא גם לב שבור. הוא לב שנגמר. תפתחו את הלב אחד לשני. תפתחו את הלב אחד לשני. כי מי שמתעסק בצדקה, נעשה מלווה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא צריך אף אחד מאיתנו. אבל אתה רוצה להלוות להשם? להשם יודע לשלם עם ריבית, תאמין לי. זה תעשה צדקה עם הילדים שלו. תעשה חסד עם הילדים שלו. נעשה מלווה לקדוש ברוך הוא. שיעור על צדקה אני מכין יותר ארוך. מי רבי נחמן, ניקוטי, מי ספר עמידות. רק פה בחמש דקות אלה קצת רציתי לגעת בנקודה הזאת שהיא עוד תוספת למי שהיה אהוב ליבנו, היה ידיד נפשנו, שבעזרת השם יהיה מליץ יושר עלינו, שבעזרת השם אנחנו נהיה שותפים תמיד. אך נהיה שותפים תמיד למקום הקדוש הזה
ונהיה שותפים לעמותת זיכרון משה. וכל השיעור הזה, קשה להגיד את מה שאני אומר, אז אני אגיד את מה שאני מאמין בו. שהשיעור הזה יהיה כולו, שרבי משה קאטו, זצ"ל, זכותו תהיה מגנה ומצלה עלינו. אני לא יודע אם אפשר להעלות את הנשמה שלו יותר מה שהיא כבר נמצאת. אני רק מהכבוד אגיד לעילו נשמתו. אבל אני מבקש מהנשמה שלו שנמצאת גבוהה, שתשמור עלינו. ואני בטוח שתשמור עלינו. במיוחד על אלה שישמרו על השם הזה, על העמותה הזו, על הארגון הזה, על הפעולות הקדושות שלכם, שאתם הבני תורה האמיתיים, אתם הצדיקים האמיתיים, שעליכם העולם עומד. עולם התורה, עולם החסד, עולם כולו. אפילו דונלד טראמפ, שיש לו בניינים בצבע זהב בלס וגאס, לא מבין כמה העולם הזה עומד בגלל אנשים כמו הדוד שלכם, משה. קהל קדוש, אני מקווה שאלה שהזמינו אותי לכאן שמחו בבואי וישמחו בהגעתי לכאן. אנחנו נהיה שמחים, אני אהיה שמח, בזה שנתמוך בדבר המקודש הזה. ואני רוצה לאחל מפה הצלחה גדולה מאוד, ענקית מאוד, לכל מי שדאג שאני אהיה כאן ויש לו חלק בשיעור הזה. שהשיעור הזה כולו להצלחת מאיר בן סול שולה, להצלחה גדולה בחיים, ולהצלחת משה שון אהרון בן בלה, ולבן שמעיה בן פנינה, ולכל אחד ואחד שיש פה, אבי ביקר, אבי בן אנה, אורי בן עונית. שם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. יש פה את האחיות שהם לא... כל אחד ואחד, כן, מכילה, אני פשוט בלי משקפיים, אני לא רואה אפילו מי... לא, השמות שלהם זה... האחיות של משה, שם יברך אתכם, השמות? חנה בת דור הדבורה. עוד פעם? חנה בת דור הדבורה. חנה בת דור הדבורה. דור הדבורה. רחל בת דור הדבורה. רחל בת דור הדבורה. ואסתר בת דור הדבורה. ואסתר בת דור הדבורה. השם יברך את כולכם. ותמשיכו לתת כוח, להמשיך להגדיל את החסד והעמותה והתורה ולהאדירה. השם יזכה אתכם לראות ולחוות ולשמוע בשורות טובות, ישועות ונחמות. אור יהודה, שני דברים לפני שאני אצא. אחד, כמו שאמרתי, מי שרוצה, הנה האחיין המתוק יעבור פה וייתן לכם למי שרוצה. דבר שני, אור יהודה זה בית שני שלי. אני נמצא באור יהודה אחד לשבוע, שבועיים, בלי עין הרע. אז מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה באור יהודה, יש לנו קבוצת וואטסאפ. 050-90-80-989, צרפו אותי, צרפו אתכם לקבוצת וואטסאפ, תמיד תדעו מתי אנחנו נמצאים פה. אני אחזור 050-90-80-989. ומי שרוצה להזמין שיעור לעילוי נשמת, לרפואת, להצלחת, לזכות את הרבים, מי שרוצה להזמין שיעור לאור יהודה, לבית, לבית כנסת, אפשר להזמין בכל נושא שיבחר, או שאנחנו נבחר, להקדשה כל מי שתרצו, במספר 052-977-1033 להזמנת שיעור. אור יהודה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, שמהשיעור הזה לא רק נשכיל ונלמד, אלא נעשה ונמשיך, וביחד נצליח. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.